שר הביטחון בני גנץ. שלום הילה. אתה מרשה לי להיות פתוחה? לגמרי. בדרך כלל, כשקוראים לאנשי תקשורת ולמערכות השונות ללשכה, כדי להתראיין פה ולא באולפן, עושים את זה כדי למצב את עצמכם בתור מועמדים לראשות הממשלה. אתה ממצב את עצמך כמועמד לראשות הממשלה? תראי, זה לא סוד שאני רוצה להיות ראש ממשלה במדינת ישראל. אני חושב שיש לי מה לתת לחברה בישראל. אני גם חושב שצברתי בשנים האחרונות הרבה מאוד ניסיון פוליטי, בנוסף לניסיון הביטחוני והמדיני שהיה לי. אבל מה שאני בעיקר רוצה לעשות זה לשרת את החברה הישראלית, ואני רוצה שהמדינה הזאת תלך לכיוון נכון, שפוי, רחב, מאוחד, יהודי, דמוקרטי, בטוח. אני רוצה שהמדינה תתנהל בצורה ממלכתית, ולכן אני כל כך מתאמץ. אבל הניסיון של בנט לא מערער אותך באיזשהו מקום? כי כרגע אתה לא המפלגה, לא השלישית, לא הרביעית אפילו בגודלה לפי דעתי. קודם כל, אנחנו עשינו ייחוד עם תקווה חדשה. אני חושב שזה ייחוד מאוד נכון, שמייצג כמו שצריך את המרכז הביטחוני והממלכתי ואת הימין הממלכתי. ובינתיים יורדים בסקרים גם. עוד גם פעם קודמת אמרו שאני לא עובר את אחוז החסימה, נתנו לי 4-5 מנדטים, סיימתי 8 מנדטים. אנחנו בתחילת הדרך, אנשים עוקבים אחרינו, בודקים מה שקורה. אני מאוד אופטימי בנושא הזה. כמה אופטימי אבל לפי דעתך? כמה מנדטים אתה צריך כדי באמת למצב את עצמך כגורם כזה שיכול להיות ראש הממשלה? אני סבור שמספר דו-ספרתי גבוה ככל שניתן הוא דבר שהוא בר הישג והוא דבר חשוב, ובקונסטלציה הפוליטית שנוצרה במדינת ישראל, ובלבד שאתה במרכז המפה, ובלבד שאתה יכול לדבר עם כל צידי הבית, אני מאמין שתהיה ביכולתי האפשרות להקים ממשלה רחבה, מאוחדת, ממלכתית, שאיננה נשענת על הקצוות, ויכולה וצריכה לשרת את כל החברה בישראל. אז בוא נעשה את החישוב ביחד. עם הליכוד? כי בינתיים לפחות החצי השני שלך, גדעון סער, אומר לא ברוטציה ולא בכלל. לא, את צריכה להבדיל בין ביבי לבין הליכוד. אנחנו סבורים שאסור שביבי יחזור לשלטון. יחזור לשלטון כראש ממשלה? כראש או ממשלה. יחזור לשלטון הוא לא יכול להיות שר, ואסור שיהיה ראש הממשלה. אנחנו לא פוסלים את הליכוד, ואנחנו לא פוסלים את אלה שמשמאלנו ואת אלה מימיננו, חרדים ואחרים. בסדר גמור, את יודעת, אנחנו נגיע לבחירות. אתם לא מבטרים על החרדים, אבל אתם צריכים גם את ליברמן. וליברמן לא, הרי ליברמן והחרדים לא ישבו ביחד. אתם אומרים שלפיד לא, אני לא מצליחה להבין את החישובים האלה. לכן אני מציע באמת לעזוב רגע את החשבונות הפוליטית שכבודה במקום המונח, והרגע שלה יגיע בהמשך, אלא להבין כרגע מה חשוב. חשוב כרגע למנוע מנתניהו 61 ולייצר אלטרנטיבה. כל השאר נסתדר אחר כך. זה לא בדיוק עובד ככה כמו שאנחנו הבנו, ואני גם רואה את ההתקטטויות שלך לאורך השנה האחרונה, גם עם השרה מרב מיכאלי וגם עם השרה איילת שקד. איך בדיוק, אני באמת מנסה להבין איך אתם תביאו את היציבות. הבחירות תיגמרנה, אם לנתניהו לא יהיה 61, המשחק ייפתח מחדש, האנשים יעשו את החישובים שלהם מחדש, ואני מאמין שאנחנו נדע להיות אלטרנטיבה היחידה שיכולה באמת לדבר באופן יחסית סביר עם כל חלקי הבית. זה לא נהיה בלי מריבות, זה לא נהיה בלי אי הסכמות, אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים להגיע להסכמות. אני חושב שאני אהיה מסוגל לדבר עם כל צידי הבית ולהגיע להסכמות הנכונות באופן שבו נוכל להניע את ישראל לפנים. אם יהיו לו 61, תצטרפו גם אליו? לא. בשום צורה? שום צורה. זה היה מאוד חד משמעי. חד חד ריקי. אתה בטוח בתשובה הזאת? כי כבר היינו שם, היינו בסרט הזה. אבל תרשי לי להיות פתוח. אני אשמח. יכולתי לראיין את השיחה הזאת, לקיים את השיחה הזו איתך ממשרד ראש הממשלה, בלי בחירות. הרי ההצעה הייתה נתונה, עם רוטציה, בלי רוטציה, רק תיקח. ולא עשיתי את זה. אני חושב שאני מספיק רציני בעניין הזה. אני חייבת להגיד שאני לא כל כך שומעת את עמדותיך, לא בנושא רווחה, חוץ מכשאתה אומר שמתייחסים אליך כמו אל שר רווחה, וזה היה באלבון בישיבת הממשלה ההיא, לא בבריאות, לא בחינוך, יש פה יוקר מחיה, חוץ מפנסיות תקציביות, איפה אתה בכל התחומים האלה? סדר העדיפויות שלי הוא מאוד ברור. יש שני היטלים, ב-30 שניות אני נותן לך את הכל עכשיו. 6 אתגרים למדינת ישראל. תחרות אסטרטגית עם איראן, הסדרת יחסיה עם הפלסטינאים, גיבוי בינלאומי שהיא צריכה לקבל מכל העולם, פיתוח תשתיות בצפון ובדרום וחיזוק הפריפריה, מה שנקרא, עד כדי ביטולה, משילות שלטון חוק,
ואחדות בחברה הישראלית. כשמממשים את הנושאים האסטרטגיים והולכים לסדרי עדיפויות, החינוך יהיה במקום הראשון, הפיתוח יהיה במקום השני, המשילות יהיה במקום השלישי, שירותי רווחה הוגנים, את רופאה, את יודעת מה קורה בבתי החולים, צריך להבטיח שזה נראה אחרת, וכמובן הביטחון. אני יודע בדיוק על מה מדובר, יש לי תפיסת עולם שלמה בכל אחד ואחד בנושאים האלה, הגענו להסכמות תוכן אידיאולוגיות עם תקווה חדשה, באופן שאפשר לרוץ ביחד, יש לנו מצע מסודר של עשרות עמודים למעוניינים, של פחות עמודים לאלה שרוצים את העיקר של הדברים, אנחנו מעורבים בהכל, ובשלוש וחצי שנים האחרונות השתפרנו והשתכללנו בעניין. זו מערכת הבחירות החמישית שאני שומעת את הדברים האלה, ואני חושבת על ההורים שלי שצופים עכשיו בריאיון הזה ותוהים, אוקיי, אז מה יהיה חדש? אנחנו נתעורר בנובמבר, ומה יקרה? זה צריך שיקרה דבר אחד נורא פשוט. שאנחנו נצליח לחסום את נתניהו ונוכל להקים ממשלה אלטרנטיבית רחבה. ברגע שזה יקרה, אפשר להתקדם קדימה. ואת יודעת, אנחנו שלוש וחצי שנים בעניין הזה. הרי מה קרה? מהרגע שהופעתי בפוליטיקה הישראלית, נתניהו לא הצליח לעבור את ה-61. זאת עובדה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית וחמישית. אחר כך לקחתי לו חצי ממשלה, כי הייתה פה קורונה, את יודעת את זה? כי הייתה פה בעד דמוקרטית חמורה, את יודעת גם את זה. אחר כך אפשרתי את ממשלת השינוי, כי לא בחרתי באלטרנטיבה אחרת. אני מאמין שאחרי הבחירות האלה אנחנו נהיה מספיק חזקים, מספיק רחבים, מספיק מחוברים, נוכל לקיים שיח משתף בתוך החברה הישראלית ונשרת את הממלכה ולא את המלוכה. זה מה שיהיה חדש במדינת ישראל. אז בוא נדבר קצת על ענייני המשרד שלך, אתה הזכרת בין היתר את איראן. לא הגזמנו קצת? סליחה? לא הגזמנו קצת בפעולות שלנו באיראן או בדיבורים שלנו על הפעולות שלנו באיראן? אני מעדיף תמיד שהמעשה יעשה והמעשייה תושאר בצד. ראש המל"ל מדבר על זה. ואני חושב שצריך לצמצם בדיבורים. אנחנו צריכים להמשיך לעסוק בעניין הזה מהטכנולוגיה, דרך התמודדות עם פוטנציאל הגרעין שלה, דרך ההתמודדות עם כל השלוחות שיש להם בעיראק, בסוריה, בלבנון, בתימן, בעזה. זה דבר מאוד מאוד רציני. אני בעד לעשות יותר, לדבר פחות. ואיפה שמדברים, ככל שניתן, בחדרים סגורים. אז איך אתה מסביר את, בכלל, שתי הממשלות האלה, הממשלות שהכי פעלו בחוץ, וגם הכי דיברו על זה? אתה התנגדת לזה? אתה היבדת את התנגדותך באיזשהו שלב? אני לא רוצה לשפוט את מעשיהם של אחרים. גם אני מופיע בפורומים בינלאומיים, גם אני נואם. בכל המקרים האלה, ההתייחסויות שלי הן נורא מדודות. מאוד בדוקות. אבל אין איזה אישור קו בין כולכם? ויש אישור קו, ואנחנו עושים תאום כללי. כל אחד בוחר על עצמו את המילים שלו אחר כך. חייבת לשאול אותך שאלה עקרונית, שאני לא יודעת עד כמה התעסקו. קריש. החליטו להציב שם אסדה, מים הכלכליים של ישראל, ניצול. נערך איזשהו דיון אסטרטגי לגבי החיכוך האפשרי מול חיזבאללה, מול לבנון, מול התוצאות הרצויות. אני מניחה שגם אתה כשר ביטחון לא מעוניין במלחמה מול לבנון. אבל בכלל הייתה חשיבה סביב הנושא הספציפי הזה? בהחלט. גם קיימנו חשיבה בתוך מערכת הביטחון וגם דיבורים עם ראש הממשלה והמלל. המים הכלכליים של ישראל. האסדה נמצאת דרומית לכל אזור מחלוקת. מדינת ישראל מעוניינת בהסכם עם ממשלת לבנון בתיווך ארצות הברית. טוב לממשלת לבנון שיהיה הסכם כזה. מי שמשבש את התקדמותו זה חיזבאללה, גם בפעולות שהוא מבצע וגם בלחץ שהוא מפעיל בתוך לבנון. לבנון ממש צריכה את ההישג הזה לעצמה. אני מקווה שהדברים האלה יתקדמו. מדינת ישראל נחושה, ובצדק היא נחושה, להגן על הנכסים שלה. שהם לגמרי לגמרי לגיטימיים, אין להם שום עירה. כן, הנכס זה הוצב שם, אני תוהה אם נערך בכלל דיון על האם האסדה שווה את החיכוך. בוודאי, האסדה הזאת שווה את החיכוך, כי זה לא עניין של האסדה והחיכוך, זה עניין של זכותה של מדינת ישראל למצות את יכולותיה האנרגטיות בים, והיא צריכה לעשות את זה. איך אתה רואה עכשיו את החיכוך מול הרוסים, בכל מה שקשור לחופש הפעולה שלנו בגבול הצפוני? ראשית, מאוד חשוב לנו לשמר את חופש הפעולה שלנו בזירה הצפונית. יש לנו שיח טוב עם הרוסים בעניין הזה, גם ברמה הטכנית, גם ברמה האסטרטגית. עדיין? אנשים מטעמי פועלים כל הזמן לקשר הזה עם הרוסים על בסיס שוטף. מאוד חשוב לנו שהדבר הזה יימשך. דיברת עם ראש הממשלה, אולי לנסות להנמיך את הלהבות מול הרוסים בשלב הזה? אנחנו מתייעצים כל הזמן, אני חושב שגם ראש הממשלה מבין
שאנחנו צריכים את חופש הפעולה במרחב הזה, זה משפיע על דברים אחרים שאנחנו עושים, ואני מאמין שצריך להמשיך, ואני מקווה מאוד שגם הנושא של הסוכנות יסתדר בצורה מהירה וטובה. בסופו של דבר יש הרבה יהודים רוסים שרוצים לעלות לארץ, גם משם, כמו גם ממדינות אחרות. זה המהות, הרבה מאוד כסף בסופר אחר כך. זה המהות הציונית בסופו של דבר להגיע למדינת ישראל, וכן, צריך לפעול גם להורדת יוקר המחיה. יהיה הרמטכ"ל הבא? אני אחליט בקרוב, אני חושב שהתפקיד הזה הוא כמובן התפקיד העליון בחשיבותו ברמה המקצועית. צר לי שמישהו ניסה לתת לזה גוון פוליטי, אין לזה שום קשר להתרחשות הפוליטית. עשתה טוב לדעתי היועצת המשפטית לממשלה שהייתי מכבד כל החלטה שלה, שאפשרה לי להמשיך את התהליך, ואני מקיים אותו בצורה מסודרת. אני נפגשתי עם המועמדים יותר מפעם אחת, אני מתכוון לקרוא להם פעם נוספת, אני מתייעץ עם גורמים רלוונטיים לעניין הזה, ואחליט בשבועות הקרובים. איזה שבועות הקרובים? אין שבועות קרובים. שבועות הקרובים, תהיה שבועות קרובים. אתה לא רוצה לרמוז? תקרוץ פעמיים עם זה הרצי. לא? לא עובד? שני המועמדים הם מועמדים מצוינים. למדינת ישראל, ללא קשר להחלטתי, יהיה רמטכ"ל מצוין. שר הביטחון בני גנץ, תודה רבה. תודה רבה.